אז הגוי לא עושה. זה יחידים גוי. כן. למה? אמרו לימי דאותמה, אלא דלא שכיח דדיירה, ואחר כך דיירה אומר, מה, כל הרעיון היה שיחיד עם גוי. הגוי לא אוסר, כי מכיוון שלא שכיח שגר יהודי יחיד עם גוי, כי זה מסוכן. אבל פה הרי גרים הרבה, פה מה עוזר שמבטלים את רשותם, אבל בפועל גרים הרבה יהודים פה, אז זה כן שכיח שיגורו בצורה כזאת. אז פה כן צריכים לגזור עם הגוי בכל אופן. אמר לו, כל ביטול לרשותה יוגבי חד, מילתא דלא שכיחה היא, כל גזרו ברבנן, אומר נכון, אבל אף על פי כן עצם העניין הזה שמבטלים כל המבוא את רשותם לאדם אחד, זה דבר לא מצוי, ומילא שוב, בדבר לא מצוי, לא גזרו חכמים. ג' עמוד ב'. אזל רב אונא ברי דרב יהושע, אמרה לשמייטה קמי דרוב. סיפר לרוב שהגיע לאביי השאלה כזאת, ומה אביי פסק? הוא לא מבין על מה מדובר. אמר לו, הוא גם לא מבין. אתה מבין על מה מדובר? אחד מבין. זאת אומרת, אתה מדבר, אבל כאילו מה זה שווה? לא, דיברתם קודם. לא, בסדר, דיברנו דקה. מה, אתה מעניש אותנו? דקה זה מפריע. בסדר. ביקשתי ממנו עץ סך הכל. מה רוצים פה? שם היה סיפור שמבוי גר גוי. אוקיי. והגוי לא היה מוכן להזכיר את רשותו ליהודים המבוי. אז תזכיר לי. צודק. אז באו לשאול את אביי מה לעשות. אמר להם אביי, תבטלו את הזכות שלכם לאדם אחד. ואז זה נחשב שיש פה רק אדם אחד עם הגוי, אז אין בעיה. כשיש רק אדם אחד עם הגוי, לא צריכים... אין בעיה. רגע, אבל מה עם שלושתם? אז הם יבטלו את רשותם לאדם הזה לאחד אחד. הם לא יכלו לטלטל. נכון, בבית שלהם, גם בבית לא יכלו להוציא, נכון. אז מה עשינו בזה? לא, למה? אם כולם מבטלים את ה... לא, הם לא יכולים לטלטל, רק הוא. הם יכולים לטלטל כלים שהיו במבואים מקודם, או כלים שהיו בבית של אותו אחד שביטלו לו. נכון, שבת? כן, מהבית שלהם לא יכולו לטלטל, זה נכון. אז מה הרווחנו בזה? לפחות זה יהיה מותר. לפחות זה יהיה מותר להם. שמה, שהוא יטלטל? לטלטל כלים שהיו או במבוי, לטלטל כלים שהיו במבוי, או כלים שהיו בבית של אותו אחד שביטלו את הרשות. הוא יכול לטלטל אליהם? הוא כן. ולבתים שלהם לא. אז למי כן? מהבית שלו, למבוי, מהבוי לבית שלו. הוא יכול לבד. הוא יכול להוציא. זה הכל. אז לא הרווחנו כלום. כי אזל רב אונא ברי דרב יהושע אמרה לשמעתה קמי דרוב. אמר לרוב את מה שאביי אמר. אמר לי, אם כן ביטלת תורת עירוב מאותו מבוי. אז זאת אומרת שעשו ביטול כזה בלי עירוב, אז המבוי הזה לא יערבו אף פעם. את הגמרא, דמערבה, אז הם ישימו עירוב, כדי שלא יתפו תורת עירוב. לא, זה בעיה, אומר, יאמרו עירוב מוי למקום נוכרי. אם יגידו שהם עושים עירוב, ובלי לזכור מהגוי, אז מישהו יבוא להגיד שמועיל עירוב במקום גוי, בלי לזכור מהגוי. נכון. זה מהסדר, זה מכריזינן. הם יודיעו שבעצם לעצמו כדרך יחסים כדי לפתור את הבעיה. תגיד, את כל החלק הזה כבר הבנו? אנחנו התחלנו היום מפה. כאן, אמר רב. את זה למדנו אתמול, פה התחלנו דברים מפה. אמר רב רונה. אמר, הכרזת לתרדקה, אתה אומר שיכריזו. אבל יש ילדים שרואים ואת ההכרזה הם לא מבינים בדיוק, הם יזכרו שבבית של אבא תמיד עשו ככה, ויבוא לתקלה. אלא הרוב אומר שפתרון אחד יש לזה, לייזין חד מיניו מקרב לי, שאחד היהודים שם ילך אליו ויתיידד איתו, ולאישול מיני דוכתא, ונגיד תשמע, אני רוצה להניח בבית שלך איזה קופסה שיש לי, שאין לי מקום. איזה פינה אצלך במחסן שלך, פינה שמה. ודעה ולי כסחירו ולכיתו. שאז מכיוון שיש לו איזשהו זכות בבית של הגוי, אז הוא נחשב כאילו כמו העובדים של הגוי, ואמר רב יהודה אמר שמואל, אפילו סחירו ואפילו לכיתו,
זה נבואה ודיוק. לא. אומר כל... מה אם אני עכשיו נותן לך פטיש, אז אני יכול להיכנס לך הביתה ולקחת אותו? כשצריכו שכירות, הקלו בזה, וכל אחד שיש לו איזשהו קשר לבית יכול להזכיר. זאת אומרת, אם יש לגוי איזה עובד פועל, הוא יכול להזכיר את הבית של הגוי. אם יש אחד שיש לו זכות, איזו זכות לשים פה משהו, כל אחד שקשור משהו לבית יכול להזכיר בעניין. אבל איפה הזכרה פה? עצם מספיק אחד... נכנסת לבן אדם, שמת לו פטיש. אם יש לי זכות... זה שכחת ממנו את הבית? לא, הוא אומר, אבל חכמים הקלו שכל אחד שיש לו בבית איזושהי זכות להניח שם משהו, יכול להזכיר לעניין הגוף. אז ברגע שיש לך זכות להניח שם איזה משהו בבית, איזה קוצה בבית, משהו בבית שמה, אז כבר אתה יכול להזכיר את הבית לעניין הגוף. הוא לא עושה כלום בפועל, הוא לא מזכיר. לא מזכיר, היהודי הזה יזכיר. אותו יהודי שיש לו זכות בבית להניח שם כוס, הוא כבר יכול להזכיר את הבית של הגוי לגבי זה. כל כך הקלו בסחירות שם. כן. אמר לאביי לרב יוסף, היו שם 5 סחירו ו5 לקיתו, מהו? יש לגוי כמה פועלים, האם צריכים לזכור מכולם? אמר לי, הם אמרו סחירו ולקיתו להקל, יאמרו סחירו ולקיתו להחמיר. אומר, לכולה הקלנו שזה מספיק, אבל אנחנו שתשלחו את כל הפועלים של הוודאי שלו. מספיק שאחד מהם עושה את זה. נראה את הרחי פה. בקילה בחדר, נשי עמית גרשון שבושין ממנו. לחמן בריסטק כך שמו. בתילו רשותייך ודמבוי לגבי אחד מכם. ואף על גב דאין הוא אסורים לחצרותיהם, לוצאים חצרותיהם למבוי, גדתנן, תנו לו רשותם, מה מותר והם אסורים. הרי אלה שהם ביטלו את הרשות, הם בעצם אסורים להוציא מהבית למבוי. האנלימיה, בכל אופן זה מועיל להם, לטלטל בכל המבוי כלים ששבתו בתוכו, וכלים ששבתו בבית היחיד שביטלו רשותם אצלו. דאילה ואחרי, אסיר ילזו לבית כדי. אומרים בסרט שבת, בפרק רבי אליעזר, אומר אם לא הביא כלי. דמאח וביניהם, אף על גב דלא מען, שלא מועיל. דמכרזים היו יודעים שאין רובנו מועיל כלום, ואין לנו מוציאים מחצרותינו למבוי, וממש מטלטלים בתוכו בשמשתות היחידי. הכרזת לדרדקה, והיא הכרזה הזו מועילה לדורות הבאים, שיראו אותם מטלטלים כאן ולא שמעו בהכרזה. לקריב לגבי, ישתדל עם הנוכרי עד שיהיה אוהבו, וישאיל לו הנוכרי מקום בחצרו להסלוך, ככל משהו, כזה כלי להניח שם, וכיוון דאשת דייר ישראל בחצר הנוכרי, יש ליהודי איזשהו צד מגורים בחצר הגוי, שמושאל למקום להניח שם משהו, וליה ישראל נהיה היהודי הזה כסחירו ולקיתו כפועל של נוכרי, ואמר רב יהודה, אפילו סחירו ולקיתו של נוכרי עם ישראל, הוא יש לגבי פועל שהוא יהודי, נותן עירובוי בני מבוי ודיו, שכיר לעבודת כל השנה, ולקיתו לימות הקציר והאסיף. היו שם בבית הנוכרי 5 שכירים ולקיתים דרים בחדרים ובעליות, שאילו הייתה רשות שלהם, היו צריכים כולם לתת בעירוב. בתנאי מתניתים, הם מודים בזמן שמתנשרים בחדרים. ואשת דרשות הדנוכרים, מהו לתת כולם בעירוב, אם שלך אחד מבלון, אתה נוצא לבנים מבוי. ויאמרינן, כי יחד דשבים נסחיר ולקית כבעלים להקל. סמך דלת. סמך דלת. מה לסלע? איפה הוא? מבוי, זה אבל בלים להחמיר, וג' לכולה שום דרבן כבעלים וחומרה. לא, יכול לבלים דקל, ועל נדירה ודאי לאו גידוי. כן. עלה בגמרא, אמר רב... לא גמרנו את כל הרש"י. מה זה לא אמרנו? עד עוד מאיתיים אמר... זה לא אמרנו פה. אתה לא עוקב אחרינו, חביבי. כן. כאן בגמרא. אמר רב נחמן, כמה מעל יאש מייטה. כמה ההלכה הזו טובה, ויפה ההלכה הזו שאמרו, שגם סחירו ולקיתו יכול. מה זה לקיתו?
שכיר זה שמלקט, הוא עובד שלו. שהוא מלקט בשבילו, קוצר בשבילו. יהודי. כן, כן. ואם הוא גוי? אותו דבר, אפשר גם לזכור ממנו גם, זה אותו דבר. אפשר לזכור ממנו. ואיך אתה סוחר מהיהודי ששם את הפטיש אצלו בבית? אז גם בסדר. איך אתה סוחר מהיהודי? מה אתה אומר לו? ככה 10 אגורות. אמרתי לך, כשאתה נותן לי כסף, אפשר לזכור ממנו. כן. האמת שרש"י אומר... אז אתה חייב כל שבת לעשות מחדש. פעם אחת. זה יופי. אמר רב יהודה אמר שמואל, שתה רביעית יין אל יורה. אדם רב ששתה רביעית יין שלא יצטרך הלכות עכשיו. וכהן לא יעלה לדוכן. כן, נכון. רביעית יין. כן, כן. שתה רביעית יין. שלא יפסוק. כיוון שאחרי רביעית יין הדעה קצת לא צלולה, אז שלא יצטרך הלכות. ולא ינהוג גם. אמר רב נחמן, לא מעל ישמע את ההלכה הזו פסולו טובה. למה? דהענה, אני יודע שאצלי, כל כמה דלא שתין הרביעתה דחמרה. להוציא אותה אצלי בדיוק להפך. אם אני לא שותה רביעית יין, לראש שלי לא צלול מספיק. אבל לא כולם... הדבר אחרי רביעית יין, היא עוזרת לי להתרכז. לא כולם. אז הפוך. אמר ליראוב, מייתי מאמר מרחי. למה אתה אומר בכזאת לשון, ההלכה הזו יפה, וההלכה הזו לא, פחות לא. אמר רב אחא בר חנינא מאי דכתיב, משלי, ורואה זונות יאבד הון. ומה הכוונה זונות? כל האומר שמועה זו נאה וזו אינה נאה, מאבד הונה של תורה. זאת אומרת, זה פגיעה בכבוד של התורה. מה זה שמועה? אני אומר, ההלכה הזו יפה, טובה ויפה, ההלכה הזו לא נראית לי, לא יפה. הוא מחליט. בצורה כזאת הוא אומר, אז הוא ישכח את... דווקא על ההלכה? כל דבר, הוא מחליט, זה טוב, זה חידוש שלא שווה... לא המצאה של צמצום, אבל ההלכה שנאמרה בגמרא, הוא אומר ככה, אז אתה אמרת השמועה הזאת יפה, אתה אומר, השמועה הזאת לא יפה, למה אתה מתבטא? לפעמים אומרים, יש לו... אתה מדבר אדם פרטי שם, אתה אומר פרטי, זה יפה, בוא נדבר על הלכות שכתוב, אתה לא יכול למסע מה, אנחנו נראות מה, אתה רואה, השרה הזו נראית, לא נראית, זה בסדר. אתה יכול להגיד לשרה של אחד לא נראית, השרה שאתה אומר. אבל להגיד על גבל, אחת כמו שולחן ערוך, זה כן, זה נראה לי, זה לא נראה לי, זה יפה, זה לא יפה, אסור להגיד. הנה, כמו שבפלטה, שיש טוענים שיש לך... שוב, זה מחלוקת. יש מחלוקת, אני למעשה... למדתי בשם כך וכך שכן מותר לעשות את זה. מותר לי להרים את הפלטה. שני דברים. לגבי להכריע מה לעשות דבר אחד. לגבי הדיבור, לומר ההלכה הזו יפה, ההלכה הזו לא נעה, זה לא. מה עשיתי? תיזהר מה שהוא אומר. לא, יש אשכנזים, יש ספרדים, יש קיצונים כמוך. קיצונים, זה משהו... אמר לו רב נחמן, אני לא ידעתי את מה שאתה אומר, כן, אני חוזר ממה שאמרתי. אני לא אגיד יותר בצורה כזאת. יופי. תראה את הרש"י. מייתי מהמרמרה כזו נאה וזו אינה נאה. הונה כבודה של תורה וסופה להשתכח ממנו. רואה זונות נותרו יפי תיבות זו נאה ואינה ועסוק בה מתקיים בידי. עד רבי לא הוסיף עוד. נהיגה הם אסור להם, הכל אסור להם. מה מותר לכם? כן. משקפיים מותר? אתה יודע, הרבה שנים, כשהייתי עוד ילד, אז היו פתח תקווה, מגיעים, היה איזה פתח תקווה בית ספר, שהיו שם באים, פעם היו מגיעים לירושלים, פעם שבת אחת בשנה, המנהל שם רצה שהם יכירו את כל סוגי התושבים בארץ. קרא אותם לדרוזים, לערבים, לזה, לפה, וגם לחרדים. הם מגיעים, דרך חב"ד, הם מגנים. לא, הם מגנים, זה אזרחות פשוט, שידעו להכיר, שיכירו את כולם. אז היא דרך חב"ד, היא הייתה מביאה, הם מגיעים לירושלים פעם שנה, בסדר, אז הם מתחילים, אני הייתי ילד, היו לי יכולות גדולות, אז הם מגיעים אלינו, כל פעם 2 בנות הם מגיעות אלינו. מה 2 בנות? 2 בנות, מתוכם מגיעים אלינו, אם מצטרכות בבתים, ללכת בבתים לשבת, לבוא לירושלים, בבתים של חרדים, אז דרך חב"ד, דרך חב"ד. מה, באו להורים שלך?
עשו את זה בכל ירושלים. אז פנו אלינו גם, אז הורים פסקי, אז אלה ככה יכולות גדולות, אני הייתי ילד, אז אנחנו רוצים בנות, יבוא איפה הייתם גרים? גרים בסודיה מורחבת. אוקיי. אז שואלים רוצים בנים או בנות. אז בנות, כי הלכת גדולות, אז הוא יגעו שתי בנות, כמה שנים זה היה. אז באו עוד בנות משם, כזה בטלפון, עכשיו לא טלפונים, אני מדבר על טלפונים, להתקשר הביתה, עכשיו לא, שבת לא, להדיק אור גם לא. להוריד את המים בשירותים מותר? לא ידעו כלום. כן, לא, אני לא מעבדה להם להדיק להם בשירותים. זה שלא הגיעו לאברמן, הוא אומר להם, תזרקו נייר על השירותים, שלא יהיה צורך. טוב, בוא נחזור לפה. כן, אנחנו... תראה, אין הגמרא? מה, אתה קיצוני, אתה... אמר רבא בר אבונה, שתוי אל יתפלל. אדם שהוא שתוי, שלא יתפלל. צדיק. ואם יתפלל, אם הוא כן יתפלל בכל אופן, בתות תפילה. זה תפילה. אבל אם הוא שיכור, יותר גרוע משתוי, אל יתפלל, ואם יתפלל באותו איבה. זה אסור, זה לא. עכשיו נראה. תגמרא, איך אדם משתוי, ואיך אדם משיכור. מה ההבדל? מה נקרא שתוי? מה נקרא שיכור לעניין זה? זאת הגמרא, כמו שהיה מעשה, דרבי אבא בר שומניה ורב מנשה בר ירמיה, שתי ממוראים, מגיפתה אבו כמיפטר מהדדה המעברה דנהר יופי. הם הלכו, הם צריכים להיפרד כל מקום אחר ללכת. שם על הגשר של המעבר של נהר מסוים של בבבל. אמרו, כל חד מינן לי ממילתא דלא שמיע מחברי. כשאנחנו נפרדים, יאמר כל אחד לשני איזו הלכה מחודשת שהחבר לא יודע אותה. למה? דאמר מרי בר אבונה, לא ייפטר אדם מחברו, אלא מתוך דבר הלכה, שמתוך כך זוכרהו. כשאדם לא איזה הלכה מחודשת, אז תמיד יזכור את ההלכה שהוא אמר. יוסף ויעקב. נכון. נכון, איזה פלא. היום יש, אנחנו רואים מה שתילים טניה, היום חב"דניקים אומרים כל יום. נכון, של היום. היום בדיוק הוא... פלטתי, אמרתי, איפה ראיתי את זה? נכון. כן, שראה ייפטר אדם מחברו, בדיוק ההלכה של היום. כן, נכון, של היום. אבל שם הוא אומר, ללמד אותו משהו... הוא מסביר שהכוונה היא הלכה דבר, שמורמים אותו, כן. מה? שמה? לא, אבל הלכה מיוחדת, צריך להגיד, לא? שמה שהוא... זה אומר מלשון שיהיה מהלכים, דבר שירומם אותו, שיקדם אותו. פתח חד ואמר, אז מה אחד את ההלכה הזאת? איך אדם משתוי ואיך אדם משיכור. שתוי כל שיכול לדבר לפני המלך, שיכור כל לפני המלך. זאת אומרת, השאלה היא כזאת, אם שתוי הכוונה היא שלפחות חיצונית, הוא יכול לעמוד ולדבר. אפילו שהראש לא קצת מסובב, הוא מבין גם משהו. אבל הוא מבין והוא יכול לעמוד ולדבר בצורה נורמלית, לפני המלך. שיכור הוא כבר לא יודע מה הוא אומר. אז להתפלל ששתיהו לא יתפללו. אבל שתוי, כי הוא יכול לדבר לפני המלך, אז יכול להיות, אז הוא יתפלל, כן יתפלל לפני התפילה. אבל שיכור שבכל זאת המלך אז צריך להיות תפילה בכלל. בפורים, ניתן שיכור. זה משהו אחר. לא יתפלל. לא. שתוי, אל יתפלל. אף אחד בעולם. תחילה. איפה בשולחן ערוך כתוב בפורים לא להתפלל מנחה? הוא לא מדבר על... השיכור כתוב, לא מתפלל פורים. אורח חיים, סימן, צדיק ט' סעיף א'. פורים אני מדבר. פורים לא שמענו שלא מתפללים ערבית מנחה. כולם אחרי הסעודה שקוראים. לא התפללו ערבית. זה סעיף בשולחן ערוך. זה תרפנים, לבוא בפנים. לא, אני מאמין לך, אבל זה באופן כללי, אבל בפורים נראה לי שיש... אין חילוק בהלכה בין פורים לפורים בעניין זה. טוב. חכה עוד שזה שיצא לך יין מהראש, אבל לא... אבל פורים כולם אחרי הסעודה לא שיכורים. זה רק הולך ומחמיר. פתח אידך ואמר, אז זה אמר שהיו שניים, אז זה הלכה שאמר אחד מהם. עכשיו, ממש אמר לו שני, המחזיק בנכסי הגר, מה יעשה והתקימו בידו? נכסי הגר זה גר של מת ואין לו ילדים. אז אין לו אף פעם שיורשים. ליהודי יש תמיד יורשים, אין לו ילדים. אז האחים, האחיינים, הבני דודים, יש תמיד יורש.
אבל אחד שהתגייר. עכשיו בזמן מלא אנשים שהגיעו לארץ. שלא יודעים, זה בעיה אחרת, לא שהם יורשים, כן. הרי, שוב, איך זה בני ירושה? בני ירושה הולך, אם יש לו בנים או בנות, הולך לזה. אם אין לו, עובר לאחים שלו. אין לו, אם אחים אינם, לילדים שלהם. לא היה לו אחים, עובר לאבא, לאחים של האבא, ולצאצאים של האחים של האבא. אם גם זה לא, עובר עוד או אחד קדימה. זאת אומרת, יכול להיות שהיורש האמיתי הוא איזה בדוד חמישי שלו, שגר בכלל בברזיל. לא קרה לך שהתקשרו לך מארצות הברית, קיבלת כמה מיליוני דולרים, אתה יורש שביעי, דור שביעי. אז יהודי... למה לא קורה לנו דברים? בא אדם, אין לו משפחה, אתה לא יודע מי היורש. אבל בעצם, אבל מצד העניין, ודאי שיש איזה בעולם שהוא היורש שלו. אתה לא יודע מי זה. פה מדובר על... שמעת הוא כמעט האמין, יש כזה עוקץ. אני קיבלתי גם כן. אתה קיבלת. אתה מקבל לירושה וזה. קיבלתי מפורטוגל, אני חושב. כן, סלח לנו $1,000 כדמי ירושה. עם כזה אטבע של זהב, אבל זה עורך דין, זה וזה. מכתב, קיבלת ירושה. מכובד, שמתה פה אחת בשם אלפרין. זה ניצולת שואה שמתה בלי משפחה, והשאירה כך וכך מיליון יורו. וכאילו, הוא כותב שאם אתה... היה לך פנטזיות ברגע הזה, עד שהגיד את זה בלוק. מה היה בסוף? שאלתי מישהו, אחד שעורך דין, שאתה מתגיד, מה עושים? קראת לזרוק את זה מיד, הוא אומר, מה שהם רוצים, מבקשים לך, שתשלח להם איזשהו סכום כדי שיוכלו להתקדם, אחרי זה תגיד שאתם אחרי זה בעצם נעלמים. הוא אומר לך $1,000 דמי פתיחתי. זה מכתב מכובד, זה מעטפה מכובדת, עניין מכובד. משהו צנוע. אולי הוא טעה, עורך דין, מה זו היית צריכות בגלל זה. משהו מאוד... אתה גם כן האמנת. לא, השני, הארגון. מישהו תרם לארגון, זה משהו אחר. שם משהו אישי, צבא, כך, אבל אתה צריך, זה, משלם כך וכך. אז אחרי שיקבל כסף. מה? אחרי שיקבל כסף. לא, זה אתה צריך לפני זה. זה כל הרעיון שם. זה גם בלוף. בשביל זה וזה וזה. זה גם היה בלוף, נכון? לא, בסוף זה לא היה בלוף. לא? ולמה אתה צריך לשלם? שהוא ישלם, יש לו חופש. זה לא כסף שלו, הוא כתב מכתב שאני כך וכך, אתה יכול לבדוק את זה אצל העורך דין, לא יודע פחות. וזה באמת בסוף... יפה, $1,000 זה נחמד. כן, בוא, נחזור לפה. כן. זאת אומרת פה, אבל, אז מזה, יהודי שמת, יהודי שמת יש לו ודאי יורשים, כמו שאתה לא יודע מי הם, קשה למצוא אותם, שהם דברים מחוקים מאוד. אבל פה נדבר על גר שמת. גר אין לו כלבים. אז אם יש לו ילדים שנדדו אחרי להתגייר, אז הם יורשים אותו, אבל אם אין לו גם ילדים, אז הדין שגר שמת, זה נהיה מפקר. הוא מת, הסתלקה הבעלות שלו מנכסים. עכשיו, זה לא עובר לאף אחד. כל הקודם זוכר. מי זה כל הקודם? מי שיזכה בזה ראשון יזכה. איך? מי יזכה? אשתו. אם היא תזכה, היא תזכה. אם אין לו אישה. אם אין לו אישה. אבל אם יש לו אישה, היא זוכה ראשונה. היא לא יורשת, האישה לא יורשת. לא יורשת? למה? כן, זה הלכה. אבל אמרת שקודם כל היא קודמת. לא אשתו, בילדים. ילדים קודמים. אם היא תזכה, כל הקודם זוכה, היא תזכה, אז היא תקבל את זה. איך עושים איך זכייה? מטלטלים צריכים להגביע. קרקע, יש לי לנעול, עושים חזקה שמה. אבל אם יש לו ילדים? אז הם יורשים. אתה בא, הם לוקחים את הילדים. אוטומטי, לא. ילדים, בנים יורשים, לא צריכים לעשות כלום. בנים יורשים כשאבא אפילו שהוא גר. הם גדלו אחרי שהוא יהודי, לא. ילדים שלו לפני שהוא יהודי, לא. בנים גדלו אחרי שהוא מתגייר. אז ילדים יורשים אוטומטי, לא שום דבר. ברגע שהסתלקה, אבא נפטר, אוטומטית נכנס לבעלות של היורשים. באותה שנייה. אבל גר שמת ואין לו ילדים. זה טכני בשביל המדינה פשוט. אבל הלכתית, זה אצל המדינה כדי להביא אותה, אבל מבחינה הלכתית, ברגע שהבן חב ירושלים חוקי, אגב, גם חוקי זה כך. חב ירושלים כדי לממש את זה. אבל אתה יכול להגיד לך את זה, אחרי זה תקחו את זה, אחד נפטר מישהו, צו ירושלים, תהיה אחד ניקח את זה. ואם הוא לא כתב צבא? מה? לא צריך לכתוב צבא, קרובים לו. דיני ירושה, זה בתורה, דיני ירושה. יש קדמויות. האישה נפטרה. בא את אשתו יורש. ואם הוא כתב צבא ולא מוצאים אותה?
מה זה? אני חושב שאבא שלי אז התקשר אליי וזה, ופתאום החיות שלי אמרו לי, אין, גנבו את כל המסמכים. מה לעשות? אני לא חושד בהם, אבל... לא, לפחות, תראה, אתה בוא לבית דין, אתה צריך הוכחות. אתה צריך הוכחות אם אתה צריך טענות. אין לי הוכחות. אז אין לך מה לעשות. לא, היה עורך דין אחד שכל הזמן היה הולך אליו. אין לדיין. הוא מתקשר אליי, הוא אומר לי, תשמע, לך אין דירה וזה וזה, ואני חוזר. ופתאום אומרים, לא, אין שום נפע. אין לדיין, אלא מה שעיניו. יותר מזה. תראה, בית דין, אם אחד גנב רימה, אז הוא אין מה לעשות. לא, אני לא מאמין. לא חייב, לא. אולי באמת גנבו. לא, יש מצב. היה מחסן למטה עם כל המסמכים שלו, כנראה שמישהו לקח. אבל זה היה צריך להיות רשום באיזה מקום. אם הוא עושה את זה אצל עורך דין, יש היום לפי דעתי אתר של ירושות. אני לא חושב, לא בהכרח, הוא לא חייב. זה לא טוב שאין אתר כזה, שאתה יכול לדעת אם מישהו כתב לך ירושה. לא יודע מה להגיד לך, אבל בעיקרון, שוב, תגיע לבית דין, אז הם לפי הנתונים שלהם. מה הם יגידו? אין להם נתונים, היה צבא דברים שהוא גנב אותו והחביא אותם, הם אין להם, לא... תגיד לי, יש מצב כזה שבאמת יבוא בן אדם לבית דין ויגיד, למה החיות שלי יורשות? אני רוצה, תפסקו שרק... יש מצב, כן. מה יעשה הבית דין? לא יודע. אבל אז אתה מוחקת את הקשר עם המשפחה. אתה יכול להגיד, אני מכיר סיפורים האלה, אתה מכיר סיפורים כאלה. אני מכיר סיפור כזה שהיה סיפור, שהיה אבא השאיר הרבה כסף. כמה דירות והרבה כסף, והיה בן אחד וכמה... שהוא רצה הכל. הוא רצה את הכל, ושנים הדירות לא היו סגורות, בקיצור, התגלגל שנים בבתי משפט, בבתי דין, לא, בקיצור, היה שם הרבה עוגמת נפש, היה שם מכל הכיוונים. זה בעיה, אני אומר לך, אני זוכר, היה פעם... אבל עכשיו תגיד לי, חרדית יכולה להגיד, שמע, אני בת לא יורשת? היא לא תגיד את זה. באמת? שאלה אמרה, לפי ההלכה. ומה ההלכה באמת אומרת? שהיא לא יורשת. לא, אם היא רוצה. אם היא רוצה. אם היא רוצה, אם היא תתעקש שתהיה בעיה חוקית, אבל... חוקית, אבל לא הלכתית. כלל ההורים כן רוצים להעיר שגם לבנות. אם ההורים, אם האבא כתב צבא כהלכתה... לא כתב, אז בכלל שהוא לא כתב, נפטר, קיבל דום לב, לא עלינו. אם הוא כתב צבא כהלכתה, החליט כולם, עכשיו, אם הבנים עושים את זה גם עוד דבר, אבל אם היא לא, אז פה זו הלכתית, אז מגיע לבנים, אני מכיר מעשים שהיו. שהבנות ויתרו, אמרו, עושה הלכה, והם ויתרו. מכיר כאן הסיפורים. ויש מקרים שרבו את זה, אתה אומר ש... שרבו את מקרים, שהבנים ויתרו. הבנים ויתרו למי? לבנות. למה? שהם מוכנים חלוקה, כי הם לא רצו שיהיה בריבה. הם רצו שהם מוכנים שיהיה חלוקה שלהם בשווה. אז עדיף לא לרשום צבא. שהבית דין ישבור את הראש. שלא יסנו את האבא אחרי זה. לא יודע, לא יסנו את האבא. למה הוא נתן להוא? תראה, שוב, אם אבא מפלה, אומר לך מהזית לזה פחות, ואם הוא אומר לכולם בשווה, אז לא. זה גם לבנות, בשווה. אז אני לא חושב שיש שם מריבה. אם האבא יגיד, תשמע, הוא יקבל יותר, יקבל פחות, וזה דברים כאלה, מה אומרת? שאדם לא ישנה בנים מן הבנים. בבית דין מה יגידו? אם הצבא כהלכתה, זה מה שיעשו. לא, אין צבא, ובבית דין בא אבא, הבן אומר, תשמעו, אני יורש, מה זה הבנות יורשו? תדע לך, אני חושב שהוא צודק, אבל שוב, תהיה להם בעיה חוקית, אם לא יחתמו על ויתור, יש לו צטה ירושה. אז בית דין לא יוכל, לא יודעת מה עושים בפועל, הם לא יכולים צו ירושה, כי חוקית אין להם תוקף, לא יהיה תוקף בקצת כזה. זאת אומרת, אם זה שתהיה פה בעיה להלכה עם החוק. כן. טוב, בואו נמשיך בינתיים. כן. אז פה מדובר, אז נחזור לפה, מדובר שמת בלי יורשים, ובא אדם וזכה בנכסיו. בעצם האדם הזה קיבל בעצם דבר כזה כביכול מחוץ לתוכנית. אז עכשיו אנשים הסתכלו על זה, מה קרה לו? אז אם הוא רוצה שהנכסים האלה יתקיבו בידו, הוא צריך לעשות איזשהו משהו נוסף כדי שבאמת יצליח לו. מה יעשה? ייקח בהם ספר תורה. ייקח בחלק מהכסף ספר תורה. איזה כסף? אדם זכה בנכסים של הגר. היה גר שמת בלי יורשים, בא פלוני וזכה בנכסיו. זה כסף שהגיע לאדם ככה מחוץ, זה כאילו עין הרע כזה. קנה בזה ספר תורה. ושיעשה איזושהי מצווה עם הכסף הזה, שבזכות זה יתקיים בידו. עכשיו מה יעשה? או יקנה ספר תורה בחלק מהכסף. אמר רב ששת, אפילו בעל בנכסי אשתו.
הוא אומר, גם בעל שקורא את נכסי אשתו, גם שכדי שיעשה דבר כזה, שוב, כל דבר כזה, שאדם פתאום... אז בירושה צריך לקנות ספר תורה. כל דבר כזה, פתאום קיבל סכום גדול פתאום ככה, בלי שהוא טרח בו, אז הוא רוצה שתתקיים, ותעשה איזשהו מצווה בזה. אז רגע, אני רואה הרבה אנשים שיורשים ופתאום הם כותבים ספר תורה. רוב ואמר, אפילו עבד עסקה, אפילו אחד שעשה איזה עסק, והרוויח טוב ככה, זאת אומרת, זה רבע ככה מעבר לרגיל, שגם יעשה דבר כזה. רב פופה אמר, אפילו מצא מציאה, כן, לא יכולת מצא מציאה שיש לה ערך, כן, לא עושה מצא איזה כפתור. מצא, אמר רב נחמן בר יצחק, אפילו כתב בתפילין. לא זה כתב התורה, גם אם זה תפילין בכסף, אז זה גם נקרא שעשה בזה מצווה. ואמר רב חנין ואיתימה רב חנינא, מה יקרא? מה המקור לזה שיש עניין לעשות איזה מצווה בדבר הזה? דכתיב וידר ישראל נדר וגומר. שם כתוב שהוא יוצא למלחמה, כן, שבאו הכנענים להילחם בישראל. ישראל נדר, אם ניתן את העם הזה בידי ואחרמתי, ניתן את מה שאני, ניתן את הצלל שלהם לקדוש ברוך הוא. אז מה רואים? אז רואים שמה שאמרו על ידי שעשו מצווה בכסף שלהם, אז הם הצליחו. רואים שיש בזה עניין. נראה את הרש"י. המחזיק בנכסי הגר... לעשות השכרה להורים וגם כן... יכול להיות מילתא דתמיהי, בדבר לא רגיל. ותא ובאין, שאנשים מסתכלים על זה, לפי שבאו לו ולא יגיע. לפיכך אין מתקיימים אם לא על ידי מצווה. ייקח בהם ספר תורה, ובמקצתם ובשכר אילו יתקיימו האחרים בידו. בעל בנכסי אשתו, גם בית צריך לעשות ככה. מצווה, דמילתא דתבו באינשי, נאמין. כל דבר שאנשים מסתכלים על זה ככה, שפתאום בא לך כזה משהו, ושאלת בו אין הבישה, ושואלת בזה עין הרעים, לא יעשה איזה מצווה בזה, בשפחות זו יישאר אצלו. אפילו כותב בתפילין, נמי מקיים בידי, מה יקרא?